טוב, דנה מחכה להודעה. כן, זו הודעה ממש חשובה. ממי ההודעה? מאיש אחד, נו. בקשר לאישה אחת, וואו. וזה מאוד חשוב שאני אקבל את ההודעה והכל יהיה בסדר. כאילו לא נתת לי אף פרט שיהיה לי מעניין. יש דברים שהם לא עניינך. מה זה מה? כן, יש מה? דברים בחיים שלי נו. שהם ממש ממודרים ממך. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש דברים שאני לא מספרת לך. מה למשל? זה מיני? לא. זה אז למה- מקצועי לחלוטין. למה את לא מספרת? בגלל שזה מקצועי. גם זונה אומרת זה מקצועי לחלוטין. בסדר, יש לה מקצוע. אני לא רואה את זה כמין. נו, כי זה מקצוע, מה זאת אומרת? הבנתי. ממי ההודעה? מאיש. איש. כן. אם זה לא היה לגבי- מקליט, היית אומרת לי עכשיו מי זה? כן. אז אני מכיר אותו. לא. אז למה זה כל כך כי חסוי? אתה מקליט, ואם נעלה את זה ליוטיוב, אז אולי אנשים אחרים מכירים. אז אי אפשר לדבר על זה. אז על מה את רוצה לדבר? אז היה לי נושא לדבר עליו, נו, נו. ואתה התפרצת. אז אני- הנה. תמיד מתפרץ. אז אני שותק. אז אני רציתי לבשר לך ולאומה כולה, שאני הצלחתי להשיג כרטיסים לג'רי סיינפלד, וזה מאוד מרגש אותי. מאוד. הוא בא לארץ? כן. ואיזה שורה את הולכת להיות בהופעה? אני לא יודעת. מה את לא יודעת? את רוצה להיות שורה אחרונה לשבת כמו בפיקניק מאחורה שלא לראות כלום שאפשר עדיף לראות מהבית או שורה ראשונה? אני לא אהיה שורה ראשונה, כי שורה ראשונה עלתה המון כסף. אז תישארי בבית, תשמעי את זה ברדיו. לא רוצה. אני מה רוצה ההבדל? ללכת להופעה. האווירה זה כמו, אתה יודע, זה כמו הופעת רוק כזאת. לא כמו הופעת רוק שהולכים ויושבים על הפיקניק איך אתה מאחורה. מרגיש בתור בן להורים שהיו בוודסטוק? בואי אני אספר לך על אנשים שהולכים להופעה. או שאתה עומד שורה ראשונה או שנייה מקסימום, או שאתה לא הולך להופעה. בסדר? כי אין טעם. למה? אני אוהבת להיות פה מאחורה. אז תלכי תעמדי ברחוב, גם יש הרבה אנשים, ותבקשי מאיזה מוכר שישים לך אני בפיצוציה הייתי מוזיקה. בהופעה של הפרודג'י עם נו. אחי הקטן ואחותי הקטנה. ואחי הקטן היה בשורה הראשונה, וכשנגמרה ההופעה, מעולם לא הרחת משהו יותר מסריח מאחי הקטן. כאילו לא הבנתי אפילו, לא ידעתי שבן אדם יכול להוציא ריחות כאלה. אחי חסריח? לא, בקטע שהייתי צריכה לנסוע הביתה עם כל החלונות פתוחים, מרוב שזה היה דוחה, כאילו. ממה הוא הסריח אבל? הם התגוששו שם. מפרודג'י. טוב, כן, טוב, הם זה עשו מה- שם כל מיני זה רק מסריחים הולכים לפרודג'י. עניינים. סליחה? הלכת לפרודג'י? בוודאי. נו. סליחה? לא, רציתי לראות איך תגיבי. עכשיו, תסניף, כאילו, סתם לא. שום פנים ואופן. בקיצור, אז אני ואחותי הקטנה היינו במאחורה ורקדנו. אני לא מצליח והיה נורא כיף. להמשיך את מאוד השיחה, כיף כי את היה. הרמת עכשיו את היד של הבית השייחי שאני אריח לך שמה. אני רק על זה חושב עכשיו. זה היה אקט תיאורטי ולא הזמנה. תיאורטי למי ששומע, אבל היה אני לך ראיתי קטע- בעיניים. היה לך קטע כזה דרך אגב, אני זוכרת, באוניברסיטה, כן. שכל הזמן הסנפת לאנשים את הבית צ'כי. זה בדמיון שלך. זה היה מאוד מאוד מוזר. אני לא כאילו. בחיים. אני זוכרת את שכל מכניסה הזמן לעצמך דמיון. דיברת על בתי צ'כי של אנשים. כן, על הצורה. לא זוכרת בעיה שם. אז אני מזכיר לך, זה עדיין הצורה של סוטה הבית השייחי. בצורה זה שאין לא לתאר, סוטה, כאילו. יש לי חבר שהוא מתחיל עם בחורות לפי האוזן שלהם. את יודעת? שמעת גם על הוא אנשים אידיוט. כאלה? זה נכון. וזה מאוד בעייתי. אוקיי, אז כשאתה רואה בחורה, מה הדבר הראשון שאתה מסתכל עליו? על הבית השייחי. אתה לא יכול להסתכל על הבית צ'כי. אבל אני מה עם מסתכל. חולצה ארוכה? אני מסתכל על המבנה, אני לא מריח. עם סוודר, איך אתה יכול לראות את המבנה? אני רואה את המבנה. אתה לא יכול לראות רואים, כן, איך אתה שהמפרק מציג את זה יושב בתוך הכתף. בשטויות. כן, אני אומר אתה לך. לא יכול לראות מבנה של בית צ'כי. אני אומר לך. אוקיי, אני בחיים שלי לא שמעתי מישהו שזה הקטע שלו, כאילו. זה הקטע שלי. חייבים לבדוק, יש קטגוריה כזאת. תבדקי רגע אני לא באינטרנט. יכולה לבדוק. למה, אין לך לי אינטרנט? בטריה. רגע, מה עם האיש הזה? הוא לא שולח לי את ההודעה על אז האישה. עד שהוא ישלח לך, אני מוכרח לספר לך. שאישה הולכת ברחוב, באמת אם זה בקיץ, זה הרבה יותר קל. תסתכל על המבנה, ואז היא נגיד מגרדת בגב או דברים כאלה, אתה מסתכל על המבנה של הבית צ'כי, ואז שאתה מחבק, אתה גם נוגע ככה בכאילו בבית צ'כי, זה לא סטייה. אז כאילו. מה, אז יש כאילו בתי צ'כי שגורמים לך חבל לך על הזמן. לדחייה? לא, לדחייה כן, אבל זה מבחינת הריח. לא, אבל אתה אומר שאתה מסתכל על המבנה, אז מה זה מבנה של בית צ'כי שהוא לא טוב? יש, כאילו? יש מגרעת כזאת, מבנה אתה לא יודע? ראוי. שאין מגרעת, שהחור הוא לא מספיק עמוק. אל תבדקי אצלך, את נראה כאילו את מריחה לעצמך את הבית צ'כי וזה לא סקסי. אני לא מנסה להיות סקסית, למה אני צריכה להיות כי סקסית כרגע? כי לפעמים בן אדם לא מנסה, אבל יוצא לו שהוא כאילו לא. אז אם את לא עושה כלום, את סקסית. אם את מנסה לעשות משהו אחר, עלול לצאת לך לא סקסי. אבל אז מה, אז אני צריכה לנהל את חיי לפי מה שיצא אולי לא סקסי או כן סקסי? את לא עושה את זה גם ככה? לא.
למה את מגלחת רגליים? כדי שזה לא יצא לך בטעות לא סקסי כשמישהו יראה. כשאני מלטפת את עצמי, את שלא יהיה לי מלטפת את קוצים. עצמך? למה את מלטפת? מי ילטף? מי? תגיד לי מי?